שלום כאן הראל פור גיימינג, ואני סוף סוף בסרטון בליג. משחק ראשון שלי עם דמות דוקטור מונדו. ואני אסתלם לייב, לא ספקטייטור דברים כאלה. ואיתי גם בשיחה תום. אהלן, שלום לכם. הוא הדמות הזאת, איך זה דמות אתה? ויין. מיני מנה קוראים לו, וזה תום אפל גיימינג. איתי גם דור, נצדי, איך שקוראים לו? איך קוראים לו? נטורל איקס-איי-אל. כן. והוא משחק בקסדין, ואני משחק על דוקטור מונדו, משחק ראשון שלי איתו. אני ממש רק לפני רגע קניתי אותו. כן, בטח. יש לי הרבה שגמות שאני בטח יותר טוב איתם. אהלן חבר'ה, אנחנו משחקים פה בליינד ספיק רגיל, שזה לא יהיה סוג של תפקידים כאלה. כן. לא, יש כאלה, אתה יודע, יש כאלה שמשחקים ככה, זה לא משנה. אחרי שנסביר לכם איך המשחק הזה הולך, כן, עכשיו בדיוק קסינזר בא לעשות את כן, הוא הולך לפי דעתי להרוג את קטרין. תהיה בשקט, זה סרטון שלי. נתחיל להסביר להם, מה? אז תסביר להם אתה. טוב, אז אני וג'קס נגד אקלי ומיקס פורצ'ן, באמצע זה קסד נישסדור נגד, איך קוראים לו? איך קוראים לה דמות? נשחק נגדה קטרינה. נגד קטרינה, ותום שם משחק עם סינזאו נגד נוקטון ביחד עם סינזאו הוא משחק נגד אני אשחק פה את ה-AD קרי, הראל משחק טנק ודור משחק AP קרי. כן, דור לא מדבר עכשיו בגלל שיש לו טונות רעשים של הבית כן, הוא לא רצה, לא יודע, לא... אתם לא תהנו מהאיכות של הסרטון. הרגו אותך? כן. הוא עושה דאבל קיל. מה אתה מתחיל לקנות לדמות? אני אקנה קודם כל וואטסנד, מה שלא יהיה. משהו של 40% הטקספיל ומג'יק אסיסט, 20 ככה. דור, יצא שתנסה להרוג אותה לפני שהיא תגיע לרמה של האולטי שלה, כי אם לא, אתה באמת אבוד שם. וואי, לך בדיוק פעמיים לאי. טוב, נו. האי מוריד לי חיים, נכון? כן, הוא מוריד לך כל שנייה 6 חיים לפי דעתי. לא יודע, אבל זה מה שאני זוכר. אבל אני מוריד כאילו מלא? ואתה... כן, כל מי שקרוב אליך אתה מוריד לו דמג'. אוקיי. האם מעלה חיים? כשאני פוגע? כן. לא, האולטי שלך מעלה חיים. והאיש שלי גם, לא? אני תרגמתי מישהו, עלה לי חיים מהאולטי. מה היא? מה קיום? אני יודע שהיא מעלה חיים. לא, מה זה? תבין, דור, תכתוב SS. לא נורא. הרגתם אותה? לא, אני עומק מת. מה? כן, קצת. הרבה. שלט מחול, מה אתה רוצה? אבל יש לי דמות שאני ממש טוב איתם, כמו טוויץ', בראש. ונו, והקלי, מידלסטיק, טוב אולי עכשיו קצת פחות. וזהו כאילו, אפשר להגיד. ויש לך גם המומו. כן, לא, אין. לא קאט. כן, אני אראה לכם איזה דמות יש לי בקרוב. בוא נראה מה קורה איתה. אני יורה עליהם. הם בורחים, אני לא נותן להם לעשות בכלל. אני לא נותן להם לעשות פוש. אני לא נותן להם לעשות את הפוש הזה, לא אתן להם. רגע, מה עושה ה-W? עושה לי איזה אש כזה? לא, האש שלך עושה את האש, ה-W שלך נותן לך בוסט כזה של באף, סוג של באף כזה לכמה שניות של הטק ספיד והטק דמג' והאולטי ש... ה-W עושה את האש. ה-W עושה? שכחתי כבר. אז... אני איך להרוג אותה. תהיה הקיל הראשון שלי. תמותי. מה? איך מצב? היא לא מתה. וואו. מה זה? מה היא קנתה שהיא כל כך חזקה? סיפס, אני שונא אידי קרם חד. הם כל כך חלשים בהתחלה. מה זה? עושה טריפל כל הזמן האיש הזה. וואו, לא הולך לי. אל תעשו שאני נוב בליג, אני מאוד טוב יחסית. אני טוב. אוי, אני לא מבין למה, איך אני... אני לא שחקן מתחיל, אני רמה
24 ככה. ואני עוקף אותו. כן, לפני שהפעם הייתי ברמה יותר גבוהה ממנו בהרבה. פשוט חרש כל החופש. כן, אין מה לעשות כל החופש הזה, משעמם. מה R עושה? אני מוריד יותר כאילו? R? לא, R ממלא לך חיים. פשוט מה... ועושה אותי יותר מהיר. כן, משחק ראשון עם הדמות של הזאתי, שזה מאוד טוב שאני עושה משחק ראשון עם הדמות הזאת. להראות לכם כמה נינובים דמות חדשות. הדמות. יאללה כבר, אני מחכה שהדמות הזאת תתחיל להוריד דמג'. פשוט לא מורידה. מה? אל תלגו חבר'ה בלייט גיים, אולי עכשיו אנחנו די חלשים, אבל המראה שלנו שבלייט גיים, המראה שלנו לקחנו דמויות שבלייט גיים הם די הדמויות החזקות יותר, אז... בסדר, תן לי לדבר, תן לי סרטון ככה. לא משנה. תראו איזה באג, ראיתם קודם שאני מעיף את הגרזן שלי, בוא נגיד ככה. מעל המיניאנס, אוקיי, קודם זה היה ככה. נהרגנו, אנחנו הורגים בו עוד אחד. אוף. ג'ו, מה? איך עשה דאבל קיל? זה השלי. אני אתחיל לרקוד לי. תראו את זה. הרבה סיסים. מה, אימא'לה? דור, תציל אותי פעם, דור, תגיד לי פעם הבאה, בסדר? להיות שהיא הרגה אותי פה. קטרינה הזאת גם כן, אימא'לה, היא קופץ עליי. אימא'לה. אין, היא הרגה אותי. נו, דור, אבל תכתוב SS, אני לא יכול. כן, ככה אצלנו אף אחד לא כותב SS וזה. אבל ככה אנחנו משחקים. אין, הוא קופץ עליי כל הזמן, אני לא יכול להרוג אותו. אין, אני לא יכול, הוא רמה יותר גבוהה ממני, והוא קיבל ממני פיל עכשיו מטורף. זה שנייה. וואי, קצת להגיד. היה דוח פתאום. אוי לא. הנה, דור, איפה היא עכשיו? אהבתי טוב. בקרוב אני אעשה גם מול דמות ששיחקתי בהם יותר, כמו הטוויץ'. בוא נעוד. הרגתי. למה? לא הרגתי, עדיין, הוא כייס לי אותם, אז אני לא הורג בינתיים. ומתתי פעם אחת? אני בשתי אסיסטים. הנה, הדובי שלה מת. אתה הורג אותה, גם לא, אבל לא, הוא מת מהתורן. הרסת התורן? זר, קטרינה מגיע. יואו, אין הוא. פלש! מה? יאללה, אני אברח. תגידו בתגובות אם אתם רוצים עוד ליג. זה יהיה סרטון ארוך, ככה... איזה לשון יש לי? יואו, זה מזכיר אותי? מה? הלשון שלי, של הדמות. הוא אכל... דם בצבע. נו. כן, ותדעו שזה סרטון של חצי שעה שלי. וזה יהיה מלא על המחשב שלי, אבל תגידו תודה שאפות אני מעלה סרטון ככה ארוך, אז זה כבד על המחשב. אבל אחרי שאני מרדר את זה אני מוחק את זה שלו, את הסרטון ש... מה זה, דור כולה רמה 8. בי זה 6, 8, 10, לא? רמה 11. וואלה, אין מומנט, איזה אנגלית יש לו, למה על קלי פה? מה זה הדבר הזה? גם אם יהיה הפסד וגם אם יהיה ניצחון. אני אף פעם...
Age of Legion. מה? לא, אגיס of Legion. מה זה אגיס? לא יודע, זה סוג של, זה בעצם סוג של אייטם כזה שמביא לכל הקבוצה יותר מג'יק רסיס וארמור. כן, כן, זה בדרך כלל הספורט קונה את זה, אבל אני לא מבין למה קסין זהו קנה את זה. אנחנו צריכים פה עזרה הראל, הם 3 פה ויש פה אחד על קלי, זה שלכם. חטאתי יש הסמטות. פשוט אני עושה תמיד, הם אומרים לי למה אתה לא כותב סט? ואז אני כזה כותב את זה בדיוק כשהוא אומר. יש כאלה שלא מראה להם את הצ'אט, אז אני עושה את זה ואז כאילו עשיתי. וואלה, אני כמעט מוריד פי 2 עם האיש שלי. טוב, אוקיי, היא המתה. ידעתי שזה יעבוד מתישהו. הנה, ג'קס משלנו, אוקיי. מעניין אותי איפה קטרינה, היא נעלמה, היא רמה 11 והיא קצת נעלמה מהמשחק. הלוואי שהיא FK. איזה... וואי, יש לי כאן דיברת. אנחנו עושים פה תורן. אני יודע שאתה עוד תוקף אותי, אל תגידו אתה חושב שאני לא רואה. אוי, ג'קס. טוב, יפה, אחלה עבודת צוות, אנחנו עושים פה טורנט. מונטו. הנה אופן, יפה תאגיס. אוקיי, הטורנט אחד נהרס, יאללה. סיימנו. רגע, לא לקנות דברים שלך, נכון? לקנות דברים של חיים אתה כן צריך, כי אתה קטן. אני קונה משהו של 1000 חיים. אני... מה, את הוורמוז ארמור? אבל לא, אני קניתי קודם נינג'ה טייט, כאילו, של ארמור. קניתי עוד משהו של... 25 ארמור, שיהיה לי עוד קצת ארמור. גיסת פגע. אוקיי, אני חושב שקטרינה F, כי לא ראינו אותה הרבה זמן במשחק כבר. או שיהיה לך ברון סולו. בטח. מישהו באמת עשה את זה, לך לך ברון סולו. זה... תלוי, אתה יכול ללכת. אפשר לעשות ברון סולו. אין לך פידר סטיק, אבל אחד כזה חזק שיכול לשאוף חיים ולמלא לך מלא חיים, אז כן, אתה יכול. דורזר. לא. תכלס הוא רמה 7, אבל אני בא לעזור לך, דור. אופק, זו הקלי הזאתי. תגיד לי שהוא לא הרג אותך. הלכה, קצת לאגים. אוקיי, זה נהרוג את השני עכשיו. אוקיי, אני די מסתדר פה עכשיו, אני מתחיל לייצב פה את הסקור, חכה, אנחנו קצת עושים פה פוש בממית, בוא תעזור לנו. אני עוזר לה. לא עשו לנו טוב את אחד בינתיים. קילינג ספרי, יאללה, קילינג ספרי, זה טוב. הפעלתי את הרדיו, כאילו שלא מפעיל לי אותו, מעצבן. אוקיי, אז עכשיו נראה לי בשלב הזה אנחנו כבר עושים טורנט. הנה בוא נעזור לו. אני אהבתי אותו, אוקיי, הוא מת. בוא. אנחנו עושים את זה, וואי איזה דפוק הוא. וואי, לך יש באגים כאלה? כאילו זה תוקף מאוחר לי, זה נעים. זה שיכול להיות יש לך להגיד. לא, כן, לא... רגע, בוא אפשר להרוג, למה אתה בורח? למה אתה אומר לי לברוח, תכלס אתה יכול לרוץ, יכול להיות, אולי אתה תהרוג אותו, לא יודע. לא אקח סיכונים, אני מתחיל. זהר את הניסיוני, הנה יש את הפאסיב שלה, יש את הפאסיב, זהר. היא מפעילה סקיל, זהו, עכשיו הלך עלינו. היא שמה סטנד. טוב, אני עושה שני ריקו, אני כבר פנטר. רגע, אני אלך לברוח. כן, אני קושי מדבר על כל מיני דברים, כי זה לא קומנטרי, זה ליג אוף לג'נדס, זה... אתם יודעים, זה גיימפליי כאלה. איזה מזרק יש לי בצד? מה זה? מזרק גמיש. תת לי. אוקיי. היא הייתה כל הזמן יצאה מהמשחק זאתי. תבין, יצאה מהמשחק והיא רמה 11 וכולנו עדיין רמה 10. מה אתה רוצה? לא עולים מהר, אחי, תראה.
היא קיבלה 9 קילים, לא פלא שהיא עלתה לרמה הזאת. זה טוב. טוב, אוקיי, בוא נעוף על טלי. מונדו! אתה יכול להרוג אותה לבד, תכלס, רק שתדע את זה, אתה כל כך טנק שלא צריך אף אחד. למה את בורחת? הנה, היא פה, היא פה. יו, זר, הראל, כל הקבוצה שלי. הראל, תפסיק אפילו. ממש שיט שהיא חזרה, היא חזרה. פאקה. דור כדור. היא לא שמה עליך בכלל. למרות שדור לא חזקה במיוחד. אוקיי, אז מה שעכשיו אנחנו צריכים מאוד רמות, למה היא חזקה רצח, יש לה ספקטר כבר, זה לא טוב אלינו. בסדר, לא נורא, יש לי פנטום כבר. דור, אל תיתן למה לעשות את הקושות. לא. כן, אני בא. אתה מת? לא, הוא חי. אני יודע שאתה חי. יופי, יאללה, בוא נערוך אותם. תקשיב, תתמקד בקטרינה, בלי האולטי שלה, היא לא שווה הרבה יותר מדי. יהיה קישור שהערוצים שלהם בתיאור. שרוצה לראות. אני רק צריך... טוב, אתה תמות, כי אני שונא אותך. יאללה, בוא נלך. אני לא יודע למה הלפסטיל עדיין לא עובד לי כמו שצריך. איך הלפסטיל? משחק רץ קצר, אבל לא יודע. היא מתה. יפה. הנה, הלייפסטיל עכשיו עבד לי לשנייה. זה של 10? אני צריך יותר עתק דמייג'. זה 10%, אתה רציני? זה 10%. לא, אבל זה, אחי, זה גם קשור גם כאילו לכמות הקילים, כאילו לכמות הדמג' שאתה מוריד. אני לא מוריד יותר מדי, אני עכשיו יותר תוקף, סתכל על המהירות תקיפה שלי. בסדר נורא, אנחנו מורידים את זאתי, אנחנו מחלישים אותה. ברחתי. תעופי אחורה. אוי פאק, הוא קופץ עליי, הראל. תודה. תודה על העזרה. אוקיי, זה... הנה יופי, סיימתי את ה-E סיימתי את ה-Q ואת ה-E שלי. אני עומד לסיים את ה-E. ה-E ממש טוב, הוא ממש מחזק אותך. כן, אני בקרוב גם יעלה עם טוויץ'. טוויץ' זה באמת דמות אהובה עליי. גם הקהלי. אפילו שהרבה אני כבר פחות משחק. פעם הדמות שהייתי בין הסוסים בה זה היה פידלסטיק, אבל... אני כבר לא משחק בו. יש לי את הבובה. אני צריך את זה. לא הולך על מנה. אין לי מנה בכלל. טוב יאללה, קניתי, יש לי עכשיו איזה 2,000 ומשהו פעמים. יאני, פשוט אני חייב את ה-BF סורד הזה. רגע, לקנות ארמו? אם אתה רוצה, אתה יכול לקנות את מה שקסינזה הוא קנה, זה יכול לעזור לך. מה לקנות? את המגן הזה? כן, אבל תכף יש לו את זה, אני לא יודע, אז תקנה ארמור. או שתקנה פרוזן מעלת, לא יודע. עופי לי מהתורן. ראית? חסמתי לה את כל הסקילים, אבל היא הרגה אותי. היא שמה את האיגנייט שלה. הראל, שימו Q, הראל, ה-Q שלך עושה סלויים, אתה יודע. יפה, טריפל. כן, ה-Q שלך בעצם עושה... כן, אם אתה רודף אחרי בן אדם, זה הנשק. מה, הפעלת את האולטימייט שלך? לא, אבל הוא ניתן די מהר. כמה? תוך 60 שניות? 70? עוד 26 שניות זה כבר מופעל, אני יכול להפעיל את זה. לא, זה עדיין 60, אבל לא יודע, זה ניתן לחזק מהר. טוב, סיימנו, נראה לי סיימנו את המשחק הזה, ממש מהר. אבל זה טוב בשבילי. 20 דקות כבר פרצנו. זה טוב בשבילי כי אני מעלה את זה, אז כן, טוב. המשחק תוך 20 דקות, אני חייב להגיד שזה ממש מהיר. לא, זה טוב בשבילי כי אני, אתה יודע, צריך להראות את זה. ביוטיוב. לא, זה בין המשחקים, לא בין המשחקים, אבל זה משחק ממש מהיר. תמיד חטאתי שאנחנו נפסיד את זה בהתחלה. אתה חושב תפסיק כל שנייה, מה זה הרעש הזה? יש לך רעש. יש לך פתאום... יש לך פתאום... לא יודע, כאילו יש לך טורנדו בתוך הבית. ועכשיו זה הפסיק? זה הפסיק? לא יודע, אני... אתה יכול שים הקיוב ותברח.
כמעט הייתי קרוב לעוד אותו. אגב. טוב, ראית איזה לאגים, הנה, אבל דור זה לא ככה תמיד, זה... 123 AP, וואו. Good job, ברון. למה לא? מה רוג'ר. רוג'ר? סתם. אוקיי. let's go. יאללה, הולכים ברון. חכו לי, אל תעזבו אותי לבד, בחושך, באפלה, הקרה לי. אבל בלי שמיכה גם. רגע, עוד 4 שניות. ועוד פעם יש לי עכשיו עוד מעט יהיה לי כבר את האולטי. ניתן יחסית מהר. לא יודע, יש לי משהו שעושה אותו מהר. אוקיי, אתם מוכנים? רגע, אנחנו יכולים להוריד ברון? לא, אנחנו לא יכולים. כן, אנחנו רמות 12, אנחנו נוריד אותנו תוך 2 מכות, לא? סמוך עליי. טוב, אוקיי, אז הוא שם פה ווארד, אז דרל, אתה צריך להיות ראשון, כי אתה הטנק שלנו. פרץ. let's try. מקסימום, אתה יודע, נפסיד. זה כבר לברון אין חיים כבר. וואי, לאג. וואי, אחי, תסתכל, הורדנו לו מלא דווקא. הוא לא יחסית חזק. וואי, אם הורדנו ברון ברמה שלך, חזקים רצח, יפה. אוקיי, סיימנו ברון. יאללה, וואי, עושים את התורן, בואו נהרוג אותם. נוריד להם את התחת. תמיד חשבתי שאפשר להרוג ברון ברמה הזאת, אבל זה לא מזל טוב. גיליתי משהו חדש. מה זה, יו, אני... הוא הרגתי... בסדר, הרגתי. תהרוג אותו, הראל. לא הרגתי אותו, הראל, הרגתי 2. וואה, טוב, כן, אין, אני לא יכול, אני לא יודע למה, נחסמו לי כל הסקילים ולא יודע למה. יש להם בטח שלה, שהניניה בטח בדרך לך. מה? וואי, תראה את ג'קס שלנו. איזה פיד הוא קיבל. תסתכל זה ג'קס אורפי. תסתכל את הג'קס, 18 קילים. ויש 5 דדס. מישהו יוצא נהרג איזשהו. 9 פעמים, הניניה 7. מה איתו מלא? אנחנו מעט לא פחות, אנחנו מובילים עליהם בקילים ואנחנו מובילים בהם בהרסת תורץ. בזכות הג'קס, בלי הג'קס הם מפרקים אותנו. כן, יש קצת להגיד, כי אולי זה השערה, אתם יודעים, זה בחו"ל, באירופה. איפר, אתה רוצה שאנחנו נפרסם את השמות שלנו? ככה נפרסם, לא יודע. טוב, אני אפרסם את השם שלי, אני לא יודע מה שאתה רוצה. תוסיפו הראל 145, פה מיניממה, אם הוא רוצה. תשימו בניו נורדיק. ואם יש לך. שוב. לא באמריקה, אלא ניו נורדיק. שם אני משחק. וכן, יהיה כיף לשחק איתכם. וליהנות. בסדר, זה ייקח חצי שעה לפחות דווקא, אנחנו לא מנצחים עדיין. כן, אנחנו הולכים לסיים את זה עכשיו, ממש עוד שנייה. וואו, אחי, ג'קס עושה לנו, ג'קס עושה את כל העבודה. תסתכל את הכמות לייפסי שלו, מטורף. נמשיך, אתה בט? הנה אתה בא. יש לי גם רד באף איתי. יש לי את זה של הברון. יש לי גם 170 אטאק דמג'. כמה יש לי ג'קס? 236. נו. מה? 81 AP. מה הסיכוי? אין לי סיכוי. אין לי סיכוי, הוא ג'קס בטח איתך. חזק ממני. אני יודע, אבל כאילו בעיקרון כן. אוקיי, קטרינה חוזרת עכשיו. אני לא חושב שאם היא תהרוג לנו את ג'קס אנחנו יכולים להרוג אותה, אבל יהיה לנו קשים. בואו נהרוג אותה. גיברס! גיברס ידעון! לא, בוא נוריד קצת את המינים. טוב, מכה, נוריד אותה אחורה. אין לי כוח בשבילה, די! לא הולך לך כלום, אני לא יכול, היא חזקה מדי בשבילי. יאללה, הראל, תהרוג טוב את זה. הראל, תהרוג את התורן פשוט, עזוב, תעשה תג לתורן. לך עליי. יופי. אני הולך לגנות עכשיו דברים של HP, פשוט בלי HP. או מוזר.
כללי? אריאל, כמה HP יש לך? 3,000. יש לי 1,600, כן, אבל יש לי גם מלא הגנה. טוב, טנק לגמרי. מה נקנה? נקנה את זה קודם. דור, תהרוג אותו. קיו. משהו, דור, קטרינה. הלך עליך. וואו, חתיכת טנק היצור הזה. מה? יש לי את הרד. זה כיף להרוג מישהו שיש לו דברים, אתה לוקח לו הכל בחינם. למי יש את הרד? כנראה רק את מישהו שהיה לו רד. לך צמלה, אני רוצה לראות כמה אני הורג רוחות. תכלס. אני יודע מה לעשות. אוקיי, עכשיו אוקיי, בואו, אנחנו יכולים להרוג את קטרינה, אני יכול להרוג את קטרינה. בוא. אני יכול להשתיק לה את האולטי. עם האיש לי. ברגע שאני אפתח, אוקיי, אבל מה אתה אומר להשתיק? לבטל, אחי, זה אותו דבר. טוב, אוקיי, בוא נוריד אותם, יאללה, בוא נעזור לג'קס. הם הרגו את ג'קס. זה טוב. זה לא טוב. זה לא טוב שהם הרגו. יאללה, אני קודם. נכנס לכם בראש! נדפוק לכם מחבת בראש, תעברו ממני, אני אלים, אני איש אלים. לא! אוי! לקחת לי אותו. אוקיי, אני חושב שסיימנו. עוד שנייה סיימנו את המשחק. וואי, איזה נובני, מתתי קאנט, שאם אתה מת... מי שלא יודע, אם אתה מת קאנט, זה פוגע בך משהו שמוריד לך מלא חיים, תאכל לך. לייזר כזה, אתה רוצים מופע לראות? לייזר, עשינו לכם מופע לייזר בחינם, 5 שקל כל אחד. הנה, יפה אהבתי אותה, ראית? זה וחסם את האולטי. אני עדיין באינבנטורי, לא באינבנטורי, בחנות. בוא נקנה את זה, אני רוצה לקנות את זה כאילו מהיר, אפילו שניצחנו. לא, דור, זה מה שאני לא לעשות, להסכים בג'י-ג'י. הנה. לא, תעשו אותו פאק! אני הורס את התורן, דור, שמור. אני הורס, יאללה סיימתי. וואי, דור, את שיאנה. רואים את הגופה שלי. טוב, תעשו לייק, סובסקרייב, תגיבו ויאללה ביי.